תיק מטופל. שימוש בתבנית רישום. נלחץ מקש ימני על שורת המטופל ביומן ונבחר בתיק מטופל. נלחץ על רישומים ואז הוספת רישום. נבחר ברישום הרצוי מהרשימה. כעת נתחיל למלא את הטופס. עכשיו כשהטופס מלא, נוכל להדפיסו או לשלוח למטופל. כדי להדפיס, נלחץ על כפתור הדפסה. כאן ניתן להדפיס או לייצא את הטופס. עכשיו נראה כיצד שולחים את הטופס למטופל. נמלא את כתובת המייל או טלפון המטופל ונשלח באמצעות הכפתור. לבסוף, נלחץ על שמירה. עכשיו כששמרנו, נוכל בעתיד ליצור טפסים חדשים בקלות.